עכשיו אנחנו כאמור לטרגדיה בנתיבות, שמעון וקנין איתנו, שלום לך שמעון. שלום. שמעון, אתה השכן של המשפחה, תאר לנו מה קרה שם, אתה יוצא למעשה מהבית לכל זעקותיה של אמו של הילד, נכון? נכון, אני הייתי בחצר, בחצר של הבית, ולפתע שמעתי צעקות, שמעון תעזור לנו, תעזור לנו, מה אנחנו צריכים לעשות, ואז הנחתי הכל וטסתי מיד אליהם בבית, ראיתי את האבא מחזיק את הילד על הידיים, כשהילד לא נושם, העיניים סגורות, אפתי, הידיים זרוקות, אמרתי מה קרה, הוא אמר ש... ככה אתה מוצא את הילד, ומה הפעולות הראשונות שאתם בעצם עושים יחד? ואז אני אומר לו, אתה תעשה החייה, תנשים את הילד, אני בינתיים מתקשר למדע. ואז התקשרתי למדע מהטלפון שלי, הטלפון היה אצלי, ואני מתקשר פעמיים, ואין רשת, פשוט אין רשת. זה לא שתפוס או לא תפוס, אין רשת. אמרתי לאמא שאין לי רשת, ואין קליטה, אז היא אמרה, יש לי טלפון קווי בבית, אמרתי לה, יופי, תתקשר. שמעון, אתה יכול לנסות להעריך כמה זמן יקר הלך לאיבוד בניסיון שלכם ליצור קשר עם מד"א, הניסיון שלא צלח, בגלל התקלה המתמשכת הזאת ברשתות הסלולר שם בדרום? נסה להעריך. תראה, אני יכול להגיד לך שבשעה 16:32, כן. עשיתי את השיחה הראשונה, לא היה רשת, עשיתי שיחה שנייה, אמרתי לה אמא בצעקות שאין לי פה קליטה, אין לי רשת, תביאו לי טלפון. היא אמרה, יש פה טלפון קווי. וכשהתקשרנו לטלפון הקווי, וגם ב-16:33 כבר ענו, זאת אומרת, זה לא היה עיכוב מבחינת מד"א שלא ענו. השיחה נענתה מהר. וככה המוקדנית הדריכה אותי מה צריך לעשות, מה לא לעשות. וזהו, ואני זירסתי את המצב וביקשתי ממנה שישליחו מד"א, זה הכי דחוף, כי פשוט הילד לא נושם, לא נושם ואין תוצאות, והוא רק מכיס, זאת אומרת אנחנו לוחצים על הבטן, הכל יוצא, אנחנו מנשימים אותו, הכל יוצא. שמעון, אתה הכרת את הילד, מה אתה יכול לספר לנו תראה, עליו, על המשפחה? אני מכיר את המשפחה, משפחה נהדרת, ממש משפחה טובה. אנחנו רואים את הילדים שלהם כאן, הולכים לבית ספר, חוזרים, אנחנו ממש בית מול בית. זאת אומרת, בית מול בית, חניה מול חניה, אנשים נורמטיביים לחלוטין, אנשים טובים, האמא אמורה באולפנה, כך שבאמת, אין לי מה להגיד, רק דברים טובים על המשפחה. כן. אבל צר לי שלא הצלחנו להשיג, אין פה קליטה, וזה הדבר שהכי מציק. כדי לדבר צריך לצאת החוצה, ואם לא בחוץ, אז צריך לעלות קומה שנייה, כי אנחנו גרים בקוטג'ים. זה בית עם מדרגות. כן. אבל לא ניתן להתקשר מתוך הבית בפנים, זה בעיה. בעיה שאני חושב שצריך לפתור אותה כמה שיותר מהר. וטרגדיה כואבת, ערב החג שם בנתיבות. תודה גם לכם וערב טוב. תודה, שמעון.